שם עכשיו שלום לעופר דורון, מנהל מפעל חלל בתעשייה האווירית. בחדר הבקרה, הדופק חזר לקצב יציב? ערב טוב, הדופק בהחלט מתחיל להתייצב, לקראת עוד שבוע די עמוס ומעניין. עד כמה זה משמעותי מה שקרה היום? התמרון של היום היה ממש קריטי. אנחנו בעצם עברנו ממסלול סביב כדור הארץ, עזבנו אותו אתמול בלילה, הירח התחיל למשוך אותנו אליו, והתחלנו לרוץ לעבר הירח, ככה טסנו במקביל אחד לשני, ואתמול בערב הוא התקרב אלינו, ומשך אותנו אליו, והאיץ אותנו למהירות מאוד גבוהה, בערך 8,500 קמ"ש, והיינו צריכים, אם לא היינו עושים כלום, היינו בעצם ככה עושים חצי הקפה סביבו, ובורחים לחלל החיצון. והיה צריך לבלום את החללית, וזה מה שעשינו היום. סובבנו אותה בעצם כדי שהמנוע שלה יופנה לכיוון התנועה, והפעלנו מנוע רקטי למשך 6 דקות, ובלמנו, הורדנו במהירות של בערך 1,000 קמ"ש, וברגע שראינו שעשינו את זה, ואנחנו... לא, פשוט לחצתם על הברקס. כן, זה קצת קשה, כי אין על מה ללחוץ, אז מפעילים את המנוע, אבל כן, תקענו חתיכת ברקס, העטנו את החללית, וברגע שהעטנו את החללית וראינו שירינו בכיוון הנכון, ושהפעלנו לזמן הנכון את המנוע, הנחת רווחה אדירה ושמחה, פרץ שמחה אדיר. מה הייתה הסכנה? שלא תצליחו להעיט, ואז החללית תיבלה שם מעבר בתוך החלל? בדיוק, אם לא היינו מצליחים לבלום, אז החללית הייתה בורחת לנו, ויש המון דברים שיכלו לקרות לא טוב כדי שלא נבלום, או לחילופין שהירי יהיה בכיוון לא נכון. אנחנו כבר מדברים 42 יום מאז ששיגרנו על בעיות שהיו לנו בעוקבי הכוכבים. גם היום בתמרון הם עשו לנו בעיה, ובעצם הסתדרנו בלעדיהם. אנחנו למדנו בימים האחרונים להתמודד איתם, חשבנו שהוא יהיה בסדר היום, הוא לא היה, עוד נלמד ונסתכל, נראה למה. אבל הסתדרנו בלעדיו, וירינו, אנחנו מניחים במדויק, אנחנו בשעה, שעתיים, 3 הקרובות נמדוד במדויק, נראה כמה מדויקים היינו, אבל נראה די בוודאות שאנחנו במסלול סביב הירח. איזה יופי. עכשיו מה הדבר הבא שיקרה? עכשיו אנחנו צריכים לקחת את החללית למסלול הנכון בשביל נחיתה. אנחנו עכשיו במסלול שבו החלק הקרוב לירח בסביבות 400 קילומטר, והחלק הרחוק 10,000 קילומטר. ובתהליך הפוך ממה שעשינו שעזבנו את כדור הארץ, שכל פעם הגבנו את החלק הרחוק, עכשיו אנחנו הולכים להנמיך. אז עוד פעם ניתן ברקס, ועוד פעם ניתן ברקס, נעשה 5 תמרונים, עד שבסוף, ביום רביעי הבא, היא תנחת על הירח. נרד 200 על 15 קילומטר. ומה היא תעשה על הירח? ואז ביום חמישי הבא, ננחת. מה היית עושה על הירח? מה שאת היית עושה אם היית מגיעה לירח? קודם כל, מרביצה סלפי. סלפי, מה זה לא יודעת? מרביצים סלפי. נהדר. מרביצים סלפי, שולחים תמונות, עושים ניסוי של מדידת שדה מגנטי של כדור הארץ, ובעיקר, מביאים גאווה לאומית אדירה, ומביאים ריגוש לעם ישראל, ומביאים לבני הנוער במדינה את ההבנה שאפשר לעשות הכל. אם אתה חושב על זה ברצינות ועושה את זה ברצינות, אפשר להשיג הכל. בואו לטכנולוגיה, תלמדו טכנולוגיה, תגיעו מה זה רחוק, 380,000 קילומטר מינימום. עופר דורון, אני מאוד מודה לך, ואני מכירה מישהו בשולחן הזה שהיה אומר גאווה ישראלית. תודה רבה לך. גאווה ישראלית. תודה רבה.